שלום לכם, ברוכים הבאים לחיים בפודקאסט. הסיפורים הכי מדהימים מעולם החי והצומח. אז שלום לכל מי שמתעניין ומתעניינת בעולם החי, עולם הצומח, וגם מי שהטלפון שלו במקרה קפץ אלינו כפודקאסט הבא. היום בתוכנית נענה על השאלה איך עושה דינוזאור, או בעברית תקנית, איך נשמע דינוזאור. ככה, או ככה. או שאולי הוא נשמע יותר כמו הפתיח שלנו. ככה. אז שלום לכם וברוכים הבאים לחיים בפודקאסט, הסיפורים הכי מדהימים מעולם החי והצומח. שלום למי שנמצאים איתנו באולפן, יגאל שפירא, שלום לך. שלום, פתאום אני מאוד מודע לקול שלי. תסריטאי, עורך של תוכניות מדע וידע, כמו החפרנים, עבודים בריבוע, מתחת לאור ושלל אה, תוכניות שעוסקות ב... מדע וידע. מדע וידע. אם היית צריך לבחור, יגאל, קול אחד של חיה, איזה קול היית בוחר, מעניין? אני יכול לעקוף את ה... לרמות את המערכת. ו? טוקי, אבל שעושה חיקוי שלי. זאת אומרת, אתה עדיין אוהב את עצמך, וחיפשת משהו ש... אני לא כזה אוהב את עצמי, אבל... עכשיו כשאתה חושב על זה, אוקיי. ואי אפשר בלי סמכות מקצועית אמיתית, מי שבאמת מכירה את עולם החי, ובזכותה נכיר עובדות שיפוצצו לנו את המוח. שלום לביולוגית ורד שפירא, שלום. שלום, שלום. ורד, אם היית צריכה לבחור קול אחד של חיה, איזה קול היית בוחרת? קול של דאג הרינג. הרינג זה לא משהו שאוכלים? כן, אצלי הקושי לדגי הרינג הוא יותר טעים. דגי הרינג חיים במים. כן. ודגי הרינג לא משמיעים קולות דרך הפה. אלא? אלא דגי הרינג משמיעים קולות דרך הגזים שהם משחררים ממערכת העיכול שלהם, וככה הם מתקשרים. וזה מה שענית, תשובה כל כך לא חינוכית. די, כן, ככה הם משמיעים קולות? כן. ומתקשרים, מנצלים את זה? נכון. ממש דרך פליטה של... נכון. מה שנקרא, פלצנות. טוב, הנה <laughs> אתה אמרת, בסדר גמור, וואו, הדהמת אותי. טוב, אז אנחנו בעסקי קולות של בעלי חיים. כולנו יודעים שכלב עושה האו, חתול עושה מיהו, ספרניות עושות ששש, אבל איך עושה דינוזאו? מיד נענה על השאלה הזו, או איך עשה כמובן, כי עושה זה פחות. ונענה על עוד שאלות, כמו למשל, איך באמת עושה ג'ירפה? מדוע דגים שותקים? ולמה לאימא בדרך כלל יש קול כל גבוה יותר משל אבא? כוכבית, לא תופס בלהקת הבי ג'יז. זה למי שמכיר מהטיקטוק. אה, מהטיקטוק? הם עברו לטיקטוק? אבל לא שמעת את אימא שלהם. ממש כמו בת ים קטנה, מעניין, אהבתי, שמע, הרימה פה להנחתה. טוב, אנחנו מגיעים לדינוזאורים כמובן, נעסוק בקולות של דינוזאורים, אבל אולי נגלגל את הסרט לאחור ונדבר באופן כללי על קולות, למה בעלי חיים בכלל משמיעים קול? אז בקול שוב יש מידע. בקול יש המון המון מידע. בתור התחלה... את אומרת שוב, כי אנחנו כן. נזכיר בכל פרק שגם צבעים וגם קולות וגם כל מה שקורה בעולם זה סוג של מידע שנועד לא. למשהו. למעשה, החושים שלנו נמצאים כדי לקלוט מידע מהסביבה. וכל דבר שאנחנו רואים או שומעים או חשים, זה כדי לקבל מידע על מה שקורה סביבנו. אז קודם כל, יש, לפני שאני משמיע קולות, האם אני שומע? אז אני שומע, אני יודע, למשל, אם עכשיו כשאני בתוך המערה שלי, אם בחוץ יורד גשם, או שמגיע איזשהו טורף, או שיש רעידת אדמה ואני שומע דברים נופלים, נותן לי מידע על הסביבה. מידע עכשיו... שעוזר לי לשרוד. נכון. כן. עכשיו, אם אני גם מסוגל להשמיע קולות, אז אני יכול להשתמש בצלילים האלה, בהנחה שמישהו גם שומע אותם, כדי לתקשר. אני יכול לספר מה מצבי, או איפה יש מזון, או האם נמצא טורף, או להפחיד. תורף מסוים או לאיים על טרף, כלומר, אני יכול להשתמש בצלילים האלה כדי לתקשר. עכשיו, יש גם כל מיני דרכים לה, להשמיע קולות. כן. מצלילים מאוד מאוד פשוטים של הקשה, נכון? יש לנו מס... יתומים שהם מס... מקישים. מה זאת אומרת? אה, ממש? כן, ממש. כאלה? כן, דופקים ומקישים ו... אוקיי. ונקישות שאנחנו שומעים, של כל מיני סרטנים שמקישים בצוותות שלהם. או חרקים מאוד מאוד פשוטים שמשתמשים בחיכוך של לוחיות 아, הגב שלהם. צרצורים למשל? נכון, צרצורים די. למשל. ויש כאלה שכבר יש להם uh, מערכת uh, של ריאות, והם יכולים להשתמש באוויר כדי לדחוס את, ה, uh, את, ה, את, ה, את האוויר הזה ולייצר את ההפרעה שהיא אותו גל קול שבסוף מגיע לאוזניים ועובר תרגום לצליל. ש, זאת אומרת, לא חייבים, uh, אנחנו מיד נגיע לאיך מפיקים קולות, כן. אבל לא חייבים... Uh, תיבת תהודה, או מיתרי נכון. קול, או משהו כזה, אפשר גם סתם לנקוש. נכון, אפשר להשמיע צלילים בכל מיני דרכים. תסתכל על מגוון כלי הנגינה שאנחנו מכירים, יש כל מיני כלי נגינה. וואו, אבל יש חיות שלא משמיעות קול, ובכל זאת שורדות, מסתדרות לא רע. נכון, זה יצורים פשוטים מאוד, למעשה לא משמיעים קולות, אם תחשוב על חיידקים. אז חיידקים לא משמיעים צלילים, כי הם מאוד מאוד קטנים, והם וה... חיים במים, וה... דרך שבה הם מתקשרים, äh, אם מסובבים אותם, היא לא על okay. ידי צלילים. כלל זה תקשורת שהיא תקשורת כימית. Mm -hmm. יצורים, ככל שהם נהיים יותר מורכבים, אז גם יש את העניין של לקבל מידע, או על ידי אור, אם זה בראייה, או על ידי צלילים, שזה בכל מיני אה, אוזניים שונות ומשונות, כי לא לכולם יש אוזניים. אבל מי שלא יכול להפיק קולות, <laughs> או לא יכול לשמוע, ומסתדר לא רע, אז זה מספיק. נכון, תמיד. האבולוציה לא טורחת סתם לפתח לנו נכון, אין שום איברים. צורך בכלים מאוד מאוד מסובכים, אין צורך בהם. טוב, את קצת הזכרת חלק, ובכל זאת נעשה סדר. איך משמיעים קול? בואי נדבר על השמעת קול. הזכרת כל מיני יצורים שנוקשים, נכון? נכון. בצו... בצוותות, <laughs> אה, מתחככים או מחככים איברים שונים. כן, וזה נורא תלוי איפה אתה חי. איזה מין יצור אתה ואיפה אתה חי, כמה אתה גדול. אז אם אתה מאוד מאוד קטן וחי במים, אז אתה בדרך כלל לא תשמיע קולות, אבל ככל שאתה יותר גדול ואתה ככה מנסה לתקשר, אז אתה תשתמש במה שיש לך. אם אתה מספיק גדול כדי לנקוש או לחכך את הסנפירים שלך, אז אתה תשתמש בדרך הזאת כדי לתקשר. והרבה פעמים חושבים על הים בתור מקום מאוד מאוד שקט. כן, את אמרת שבאמת אין שם השמעת קולות אז במים? אז אין השמעת קולות כמו שאנחנו מכירים על פני היבשה. כן. אבל יש קולות במים, יש המון קולות, נכון? אנחנו מכניסים את הראש לתוך האמבטיה, ויש המון המון רכשים שאנחנו שומעים. עכשיו, זה לא כי... אה, באינטואיציה אנחנו חושבים שמהירות הקול במים היא לא שאין קול במים, אבל למעשה מהירות הקול במים היא פי ארבע וחצי יותר גבוהה מאשר באוויר. מה, היא מהירה יותר? מהירה <אז> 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 יותר, די. וצלילים עוברים גם למרחקים ארוכים יותר. אז יצורים שכן מסוגלים להשמיע קולות בתוך המים, מסוגלים לתקשר למרחקים יותר ארוכים. ויש כאלה, אני חושב. ואם זה נותן להם יתרון אבולוציוני, די. אז יש כאלה שעושים את זה. כמו מי למשל? אז למשל, אפילו היונקים הימיים, נכון? אותם לוויתנים שאנחנו מכירים את השירה שלהם. אה, נכון. שהם שירים אותם ממש למרחקים עצומים ומסוגלים לתקשר עם, יצו... עם, עם לוויתנים אחרים. או למשל, אפילו כאלה שמשמיעים נקישות, כמו סרטנים למשל, שמקישים ומשמיעים צלילים. אבל זה פחות נפוץ במים, כי במים יותר קשה להפיק צלילים, כמו שעושים באוויר. ההפקה, האוויר. לא ההאזנה, נכון, אלא ההפקה בידו. עצמה, מעניין. אז היצורים הראשונים שיוצאים מהים אל היבשה, אז הם כבר מסוגלים לשמוע, כי יש להם אוזניים עוד מהים, אבל פתאום כל מנגנון הפקת הצליל השתנה. כי יש פתאום אוויר. והאוויר, כשאתה דוחס אותו, בניגוד למים שלא מסוגלים להידחס, אתה מייצר הפרעה ואתה מייצר גלי קול. Hmm. כאלה שכשהם פוגעים באוזן, הם משמיעים צליל. אז, אז בואי נדבר לדרך שבה אנחנו או הרבה יונקים מפיקים צלילים. אז, אז המערכת הזאת יש לה שני חלקים, יש את okay. מה שמפיק את הצליל ויש מה ששומע את הצליל. Okay. אז נתחיל דווקא מהאוזן, כי באוזן יש לנו את האפרכסת המאוד מאוד גדולה, שאוספת ככה את גלי הקולת הצלילים, יש לנו שם את העצמות הקטנות, נכון? שיש לנו את אור התוף, שהוא רועד כשהוא פוגש את אותו גל קול. הוא מעביר את הרעידה הזאת אל עצמות קטנטנות שמעבירות את הרועדות יחד עם אור התוף. בסוף זה מגיע לעוד איזה חלון קטן, לעוד איזשהו קרום, ובסוף יש שבלול כזה שמשתבלל, שבתוכו יש שעריות קטנות. הצלילים... נכנסים פנימה בהתאם לתדר שבו הם נמצאים, מרעידים את השיעריות במקומות הנכונים, וזה עובר את העצבוב אל המוח ומתרגם לצלילים שאנחנו שומעים. וזה מה שנהרס כשאנחנו שומעים מוזיקה חזקה מדי לאורך זמן, נכון? נכון? כן, וואו. נכון, אז תורידו את הווליום, ועכשיו נגיע לצד השני. איך מפיקים את הכול. בדיוק, אז בצד השני אני צריכה לייצר הפרעה, אני צריכה לייצר גל קול. אני צריכה לדחוס אוויר. ולשחרר אותו ולגרום לגל הזה לנוע. עכשיו שוב, כשאני מייצרת גל קול, זה לא שהקול שיצא מהפה שלי מגיע עד לאוזן שלך ונכנס פנימה. זה למעשה איזושהי אנרגיה שמניעה את החלקיקים של האוויר, ויש כאן איזושהי הפרעה, איזושהי מכה של חלקיק, שנותן מכה לחלקיק, שנותן מכה לחלקיק, ובסוף הרעידה הזאת מגיעה אל אור התוף שלך, מרעידה את אור התוף, והאנרגיה הזאת ממשיכה לעבור. עד שזה מגיע אל התרגום והעצבוב במוח. אז מה אני צריך כדי להפיק, לדחוס את האוויר, כפי שאמרת? אז יש לנו שרירים, לנו, okay. יש לנו ריאות. ואנחנו למעשה אה, מוציאים ככה את האוויר מהריות, כשאנחנו מדברים, האוויר יוצא החוצה, ויש לנו שרירים שמניעים לנו את מה שקראנו פעם אה, אה, מיתרי קול. נכון, ככה. שזה כך. למעשה שפתות, קול היום קוראים להם. אז, כי, זה כי, קול. כי זה לא נראה כי כמו זה מיתר. לא, זה כמו שפתיים. לא, אתה צודק, נכון. למעשה, אני חושב שאם תיקח בלון, נכון? כן. יש את כן. העניין הזה של מנתח בלון, ואז כן. אתה, אתה מותח את ה... כזה. הזה. כזה. ככה בגדול אנחנו נשמעים. כן, מעניין. אז זה ממש קרום רירי כזה שנמצא בשני הצדדים ככה של הגרון שלנו, והשרירים האלה זזים והאוויר יוצא, ואנחנו למעשה דוחסים אוויר ברמות שונות ויוצרים את הצלילים האלה שבסוף מגיעים ומתרגמים עכשיו, כמובן, יש לנו לשון וכן. כן, כן, כן. לא, מעניין, אבל כל היונקים מסוגלים להפיק צלילים, יש להם ספתי קולמר. מה נסגר עם הג'ירפות? אני לא שמעתי אף פעם ג'ירפה, או שהיא פשוט מעדיפה וואטסאפ. יכול להיות שהיא... אבל לא בהודעות ש... ש... קוליות מהמעיפים מה... מה אף אחד, כן. לא לא, <laughs> אחד לא אוהב הודעות קוליות. לא, אף אחד לא. אפילו לא ג'ירפות. אף אחד לא. זה בלתי <laughs> נסבל <laughs> לדבר הזה. <laughs> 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 אז מה נסגר עם הג'ירפות? יש את הפי 2, <laughs> פי ארבעה, מכיר את זה שכבר <laughs> אין, אין, אין <laughs> לך פי, מרוב שאנשים שולחים <laughs> לך פודקאסט. אז רגע, אוקיי, היא משמיעה קולות? אז ג'ירפות הן תעלומה במשך הרבה מאוד שנים, לא הבינו באמת מה נסגר עם הג'ירפה, כי זה ידוע, נכון? חתול עושה מיהו, כלב עושה האו-הו. ג'ירפה, אתה לא שומע אותה. היא מגיעה, היא מאוד מאוד גבוהה, היא אוכלת עלים, אבל היא לא משמיעה כל כך קולות. והיו כל מיני השערות ללמה הן לא, לא משמיעות קולות. אחת הייתה באמת שמיתרי הקול שלהם ארוכים מדי, ואז הצלילים מאוד מאוד נמוכים, נכון? כי ככל שאתה, אה, יש לך תו... שהמיתר שלו יותר קצר, הצליל יהיה יותר גבוה. נכון, למרות ששוב אמרת שזה לא ממש מיתרים. אז זה לא, אבל זה כן דומה, נכון. דומה, הבנתי, זה רוטט. אז זה כן עובד, ואז כן. אמרו, אם זה המיתרים כל כך כל כך ארוכים, אז מעניין. זה כנראה נמוך מדי, ואז אנחנו לא מסוגלים לשמוע. אבל כנראה שזה לא נכון, ו... כי יש להם מיתרי קול, והם כן מצליחים להשמיע אם מזיזים אותם צלילים. אז הן פשוט ואז... שותקות, כי אין להן מה לומר. אז חשבו שאולי בגלל שהריאות שלהן כל כך רחוקות מהלא, אז אולי זה לא מספיק כדי לי אולי לא מניעים את זה מספיק, וגם זה לא נכון, כי בדקו את זה וראו שזה לא זה. ואז כשהלכו והקליטו ג'ירפות, מחקר של שמונה שנים של... יותר מאלף שעות של הקלטה. יש בן אדם ששמונה שנים הקריא את ג'ירפות. עמד עם מיקרופון. עמד עם מיקרופון, אבל ככה, היד שלו ממש ממש כאבה אחר כך, כי הוא צריך להפנות את המיקרופון לפעמים. ולא סתם, הוא בלילה, ואז עשה עיבוד צלילים, והוא גילה שג'ירפות משמיעות כל מיני צלילים. קודם כל, הצעירים כן יודעים לקרוא לעזרה כשהם צריכים, ויש להן כל מיני נחרות וכל מיני נחרורים, וכל מיני שיעולים שהן משמיעות, אבל הן בעיקר, בעיקר, הצליל העיקרי שמה זה אומר? איך זה נשמע? הן מהמהמות, הן עושות כל מיני צלילים מאוד מאוד נמוכים, שהם באמת צלילים נמוכים מאוד, שמתאימים לעניין הזה של ככל שמיתרי הקול ארוכים יותר, זה צלילים מאוד נמוכים, והן עושות את זה בעיקר בלילה, אבל מה שעוד יותר מפתיע, זה שגם את זה הן לא עושות המון. כלומר, הן לא מדברות המון, אבל הן כן משמעות, דווקא מחבב את האופי הזה. נהומים כן, בלילה. אבל... אין לי <laughs> מה להגיד. <laughs> זהו, בדיוק, אבל אז למה הן משמעות בכלל? <laughs> מה הן מרוויחות מלהשמיע <laughs> אצלי? אז, אז מן הסתם זה איזשהו סוג של תקשורת, איזשהו מידע שאני רוצה לספר, או על איפה שאני נמצא, או על המצב שלי, אבל בקטנה. אז בק... אין להם הרבה מה לספר, אבל... כן. I... בגדול, כי תכף נגיע לדינוזאורים, אפשר להגיד שיש איזשהו מתאם בין גודל החיה לבין גובה הצליל. לגמרי. מעניין, לבין נכון. לבין עוצמת הצליל שהיא משמיעה. אז לגמרי כן, ואפשר ללכת על דוגמה באמת, כמו שאמרתם, בין אבא לאמא, אז בדרך כלל גברים הם גדולים יותר. מנקבות, והצליל באמת של נקבות אנושיות בדרך כלל גבוה יותר מזה של זכרים אנושיים, מאוד בגדול, בלי להכניס את הביג'יז לסיפור, mm -hmm. אבל בהחלט אפשר לראות את זה גם בחתוליים. אז יש לנו את האריות שהם שואגים, ויש לנו את החתלתולים שהם עושים מיהו, mm -hmm. כשבגדול יש לנו את אותו אבזור, אבל הגודל מראה לנו בדיוק כמו בקסילופון שיש לי את התו הקצר יותר, שהוא גבוה, לעומת התו הארוך יותר, שהוא נמוך. מעניין, באופרה צריך להיות גדול יותר כדי להפיק צליל חזק יותר ויפה יותר? מעניין. אז כן, אז ככל שאנחנו יותר גדולים, תיבת התהודה שלנו היא יותר גדולה, והצליל הוא יותר עוצמתי. אבל זה גם עניין של טכניקה, זה כמובן מאוד מאוד... כן, זה, זה יכול לבדל לפעמים. כן. אני חושב שבצבא היה... נכון, אתה צודק. היה איזה בחור גבוה, שני מטר, ואמרתי, הוא כל כך מרשים. ואז בארוחה הראשונה בצבא הוא אמר, לו בטון, תעביר את המלח. זה לא תמיד ככה. או שהוא היה מדובב, לפעמים הם באים עם דיבור מעניין. אבל זה עניין שיש כאן תדר ועוצמה, זה שני דברים שונים. כלומר, יש את העניין של גובה הצליל, אבל יש את העניין של העוצמה, שאפילו אם אתה שומע מוזיקה או פודקאסט, ואתה מניח את הטלפון שלך על איזושהי קערה, נכון? במטבח, תוך כדי שאתה עושה משהו אחר, אז פתאום הצליל מתגבר. כי יש כאן עניין של הגברה. אז זה שני דברים קצת שונים, אבל... איך עלית על זה שאני עושה את זה? זאת אומרת, שאני מניח <laughs> את הכל פעם במטבח בכל מיני מקומות <laughs> מוזרים. ניחוש, ניחוש. לא, זה נכון, אבל זה לגמרי... עלית פה על תובנה, מבלי שבכלל נתאם את זה. טוב, אז דיברנו על הפקה של קולות של בעלי חיים. יותר מאוחר גם נכיר את השעשורון, זהה את הכל שעשורון שבו גם אנחנו כאן באולפן וגם אתם תצטרכו לזהות קולות של חיות. אולי דוגמה לחיה שאני צריך לזהות? זו חיה אחת הייתה, זה נשמע הרבה חיות, כן? רק נאמר שזה לא חמור. די, אוי, מעניין. כן. אבל הגיע הזמן לחזור לשאלה שממנה התחלנו את הפודקאסט, איך עושה דינוזאור, איך נשמע דינוזאור. אנחנו צפינו בפארק היורה, בעולם היורה, ושם דינוזאורים נשמעים כך. אז ככה הם נשמעו בפארק היורה, זה הגיוני שהם יישמעו כך, או ש... צריך לא גם ממש? להבין איך, איך יצרו את הקולות האלה, קצת ההיסטוריה של פארק היורה, עוד לפני ההיסטוריה של הדינוזאורים. מעניין. אז כדי להפיק את הצליל האימתני הזה של אותו טיריקס ששואג באמת מאוד מאוד מפחיד, אספו כל מיני צלילים. ומה שהיה כל כך מעניין זה שכל הצלילים ששמעתם, זה המון יונקים שאספו אותם יחד. יש שם טיגריס, טיגריס, פיל, קוואלה. פשוט עשו ערבוב של... עשו ערבוב ומתחו ושינו את הצלילים, ולקחו בגדול דברים, ניסו לכוון למשהו שיודעים שאנחנו מפחדים ממנו, נהמה של איזשהו יצור טורף, ויצרו משהו שמתאים בווייב שלו לאותו טירקס ענקי. אבל דינוזאורים הם לא יונקים. כלומר, אתה יכול לקחת את כל קולות היונקים ולערבב יחד ולמתוח, זה עדיין לא יכול להיות דומה לאיך שנשמע דינוזאור. והיום אנחנו יודעים שדינוזאורים הם למעשה אבות אבותיהם של התרנגולות. אז אולי הם פשוט היו עושים כמו תרנגולות. או זכר, או... כן, אולי הם נשמעו כך. אז כשאנחנו מדברים על דינוזאורים, אז באמת... שזה גם מפחיד. כן. אז יש לנו דינוזאורים, הם בתור התחלה זוחלים. והם שייכים לקבוצה עוד יותר גדולה של, שבתוכה היו גם את העופות וגם את התנינים בני זמננו, שהם ככה קרובים יחסית לדינוזאורים. הציפורים היום הם צאצאים של קבוצה מתוך הדינוזאורים שנקראים טרופודים שגם הטירקס הוא תרופוד. אז... אנחנו יכולים לשער איך נשמע הדינוזאור, אנחנו לא יכולים לדעת באופן חד משמעי. אוקיי, נשמע שנגמר הפודקאסט. כן, אבל זה המפה. אבל בכל זאת, ננסה. אבל זה מעניין, כי למעשה, אם אנחנו מסתכלים, יש כאן שתי דרכים. כי אפשר, אנחנו כשאנחנו מחפשים דינוזאורים, אז יש מאובנים. והמאובנים זה עצמות ורקמות ככה מאוד מאוד קשות שנשמרו, נכון? העצמות כן, יש רקמות. ולפעמים יש לך מזל, ואתה מקבל איזושהי החתמה של רקמות רכות. מה זאת אומרת החתמה? כלומר, יש כל מיני סוגים של מאובנים, או שהמאובן, העצם עצמה החליפה יסודות עם הסביבה והפכה להיות עצם מאובנת, או למשל איזושהי החתמה שנעשתה בקרקע, שאתה יכול לזהות שארית של רקמה רכה שהייתה שם קודם. נפל לך פותחול. טחול. אבל אוקיי, אבל זה מספיק טוב כנראה, כדי להפיק מזה מידע גנטי, לא? לפעמים, עכשיו, חשוב להגיד שיש לנו ממש מעט, ממש ממש מעט מידע על דינוזאורים היום. כי דינוזאורים חיו... המון שנים. אנחנו מדברים על עידן שלם, עידן המזוזואיקון, שהתחיל לפני כ-250 מיליוני שנים והסתיים לפני כ-60 67 מיליוני שנים, שזה המון זמן. וגם היום כשאנחנו מוצאים דינוזאורים, זה פיסה מאוד מאוד קטנה ממה שבאמת היה חי שם, אז אין לנו המון מידע ודברים השתנו במשך השנים. עכשיו, זה הקדמה. אחרי שאמרנו את הדברים האלה, ואז אי אפשר לתבוע אותנו על כל כן. מה שתגידי מעכשיו. <laughs> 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 אז יש לנו נורא מעט מידע, ומצד אחד יש לנו יצורים שהם עצומים וענקים, שאנחנו מדמיינים נכון. אותם בתור הדבר הכי מאיים בעולם. מצד שני, הקרובים שלהם שחיים היום זה או תנינים, או תרנגולות. תנין אגב משמיע קול? או. Oh. אז יש לנו כאן את התנינים. אם נסתכל על תנינים, אנחנו יכולים לדעת שתנין משמיע קול, אבל הוא עושה את זה בפה סגור. אוקיי? Mm. Okay? עכשיו, בפארק היורה, כשהטירקס שלנו שואג, הוא שואג בפה. בטוח, פתוח, נכון. אז אם הם השמיעו צליל כמו תנינים, אז הם היו צריכים לסגור את הפה ולעשות איזה שהם ארעדות של אה, מה שנקרא מיתרי הקול שלהם, ולהרעיד ככה את כל הגוף שלהם, כדי שהקול שעובר במים אל הטרף שלהם, או אל מי שהם מנסים לתקשר איתו, יעבור טוב יותר דרך המים. תנינים מתקשרים בעיקר במים, כשהם עושים את זה. Okay. אוקיי. הם מרעידים את כל הגוף, וזה מגביר את העוצמה של הצליל צלילים מאוד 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 נמוכים, וככה זה עובד. אנחנו שומעים את הצלילים האלה? אנחנו חשים טוב מאוד את הצלילים האלה כשאני נושא קולות. אולי נוביל לזה ונשים... קול של, לדעתי אפשר לשים קול של תנין. קול של תנין כן. אפשר לשים, כן. זה ממש רעידות כאלה. אז תוביל לזה. רגע. אני אנסה אז... לעשות קול של תנין? אז רגע, בואי, <laughs> אז רגע, <laughs> אנחנו מדברים <laughs> על קולות של תנינים. כן. רגע, אנחנו מדברים על קולות של תנינים. נכון. או שנשמע קול של תנין, או שתצליחי לחכות קול של תנין. אני, יכול, אני יכולה לנסות לעשות נו, קול של תנין, איך? אבל זה ממש, תנסה לסגור את הפה, ולהשמיע מין חרחור כזה. <laughs> כזה. סבתא שלי, את הנשמעת. באיזשהו שלב בחיים שלה, לא נעים להגיד. באיזשהו שלב אחרי חמש בערב, זה נשמע ככה. לא שלב טוב. כשהנכדים נשארים יותר מדי זמן. מצחיק מאוד. תלוי איזה סבתא מהם, היו שתיים, היו לנו שתי אזכורות. מעניין מאוד. אוקיי, אז הם כן נשמעו קולות, אז יכול להיות שהם נשמעו כמו הדינוזאורים, נשמעו כמו התנינים. אבל אז הם למעשה... במרכאות שואגים, אבל בפה סגור. <כן> בפה סגור, ומשמיעים מין חרחורים כאלה, וזה סוג אחד של צליל שזוחלים יודעים להשמיע. נכון, להשאל. אבל באמת אמרת שהטירקס הוא קשור לתרנגולות או, ולציפורים. עכשיו, ציפורים משמיעות צלילים בדרך אחרת, ואנחנו, קל לנו ציפורים, אנחנו ישר חושבים על ציוצים, זה לא רק תרנגולות, נכון? יש לנו ציפורי שיר, ויש לנו אורבים, והם ממש מתקשרים נכון. עם הצלילים שלהם. אז אצל ציפורים מתפתח איבר קול מיוחד. אם לנו יש את uh, שפתות הקול שלנו, שזה okay. איבר קול מסוים, אז אצל ציפורים יש uh, מה שנקרא, איבר שנקרא סירינגס, שזה תיבת קול, שהיא מתוחכמת יותר, עשירה יותר בצלילים. די. ומה שמיוחד בה זה קודם כל שהיא נמצאת יותר קרוב ללב, אז ההגברה היא יותר גבוהה, כלומר, היא משמיעה צליל, ציפור קטנה מצייצת לך על עדן החלון ונשמעת מאוד מאוד חזקה. מאוד בעוצמת צליל חזקה. כן. ומצד שני, יש להם גם אפשרות להשמיע כמה תווים בו זמנית לציפורים. אה, אנחנו לא יכולים. די, אנחנו לא יכולים. אנחנו לא יכולים. די, רק תווים אחד כל פעם. כן, כל פעם אחד. ואם אתה ציפור, אתה יכול שניים בו זמנית, וזה יוצר את העושר הזה בשפה. ורק לציפורים יש את האיבר המיוחד הזה? די. עכשיו, אנחנו לא יודעים מבחינת מאובנים מתי בדיוק האיבר המיוחד הזה יתפתח. כלומר, יכול להיות שהיה להם לדינוזאורים איבר השמעת קול יותר דומה לזה של הזוחלים, ואז הצליל דומה יותר לזה של תנינים, ואז הפה סגור, או שלא, או שהיה להם איבר קול כמו של ציפורים, ואז בפה פתוח עם כמה צלילים בו זמנית, או שלא, או שזה היה משהו באמצע. ואז לפני משהו כמו שנתיים מצאו אה, מאובן מיוחד. אה, אוקיי, כן. חשבתי שבזה תם לא. הפודקאסט, אבל מדהים, <laughs> נו. <laughs> מה? אבל זה לא היה עדיין זה לא היה דינוזאור, זה מאובן שמטורח לפני 67 מיליוני שנים, כלומר, ממש סוף עידן הדינוזאורים, והמאובן הזה זה איזשהו, אפשר להגיד, ברווז קדום שכזה, כלומר, זה כבר יותר ציפור מדינוזאור, אבל אפשר לראות במאובן הזה ממש אה, אה, סימון או זכר. לתיבת צליל של ציפורים, לאותו סירינגס, אותו איבר מופלא. זאת אומרת שאולי כבר לדינוזאורים ו... היה את אותו אז איבר? אז יכול וואו. להיות שאם נמשיך ונחפש, נוכל למצוא איזשהו איבר השמעת קול אצל דינוזאורים, שמזכיר יותר את הסירינגס של הציפורים. ואז נוכל לשער איך הם נשמעו. ואם זה אבל באמת... אבל זה לא היה חמוד ונחמד כמו ציפור שיר, נכון? זה לא שהטירקס אבל... פתח את פיו ויצא החוצה <laughs> אקורד מימינור. ציפ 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 ציפ. וכך... לא, אבל... נכ... אבל... נכון, שעת, כולם אבל אולי זה מדוע. גם לא נשמע כמו שהוא נשמע בפארק היורה. נכון, אז, כן. י... אז גם, אז... אין רק אבולוציה של דינוזאורים, יש גם אבולוציה של איך אנחנו מתארים דינוזאורים בסרטים ובתוכניות, ובתוכנית של... א... איך זה נקרא? דויד אתנברו. פ... דויד אתנברו החדש, פרה כן. פרייסטוריק פלנט, פ... אה, עולם פרה-היסטורי. אז יש כבר ממש, כל הצלילים של הדינוזאורים, אה, ה... די. עדכנו אותם, והקפידו אוי. מאוד לשים אותם, איך שחושבים שדינוזאור היה צריך להישמע. כלומר, לקחו צלילים של תרנגולות, ומתחו אותם, ושינו אותם, והוסיפו ככה צלילים של... Mm, שהם י... יותר מתאימים למה שאנחנו חושבים ויודעים על דינוזאורים. אז וואו. בעצם, מה שאני צריך לעשות זה לקחת תוכנת עריכת קול. כן. לזרוק פנימה תרנגול, לא לזרוק פנימה תרנגולת, <laughs> שזה לא. לזרוק פנימה קול של תרנגולת ולהוריד את כן, הפינץ'. נכון. ה... ה... להוריד את, את הפינץ'. הדבר, כן. עכשיו, יש גם דינוזארום שאנחנו כן יכולים לנחש איך הם נשמעו בצורה אפילו שהיא עוד יותר מושכלת. למשל, יש את הפרזהורולופוס. קליט. כן. <ערה> תמיד השמות שהם מוגזמים <laughs> ברוקם, אבל <laughs> אוקיי. <laughs> כן, אבל פרזהורולופוס הוא דינוזאור ככה מאוד מאוד חמוד, הוא שייך לקבוצה שנקראת הדרוזאורים. הם צמחוניים, הם חביבים, הם נראים קצת, יש להם ככה מין קרן כזאת על הראש שהולכת לאחור. נשים <ע> תמונה <ע> בפטריון. <ע> כן, <ע> נראה קצת <שאת> מברווז <-וס>, באמת <ע> מתוחכם <ע> כזה, <ע> עם הקרן הזאת. אם מישהו ראה את הסרט של דיסני הישן, של איך זה נקרא? דינוזאור. לא לדינוזאור אפילו לפני. דאקי, הדמות של דאקי הקטנצ'יק, שהם הולכים okay, לחפש yeah, את, okay. את ארץ... Uh, אני זוכר, המסע, המסע לארץ... אל אצל ארץ החלומות. כן? נשמע סר, הגיוני. סרט ש... הדינוזאורים בין ש... הראשונים, okay. המסע לארץ החלומות, יש שם את דאקי הוא הדרוזאור, הוא, הוא, הדרוזא, הוא, הוא פרזהורולופוס, ולהם יש את הקרן הזאת על הראש. ואנחנו כן יודעים אם מאובנים של הנקבות הייתה קרן קטנה יותר מאשר לזכרים, וכן רואים שמערכת האוויר עוברת דרך הדבר הזה, כלומר, אפשר לסחרר אוויר דרך הדבר הזה, הקרן הזאת. אה, די, וואו. ולכן משערים שהאיבר הזה היה איזשהו איבר הגברה של צליל, ששימש לתקשורת, כנראה בין זכרים לנקבות או בין זכרים לזכרים אחרים, וזה נשמע כמו איזשהו צופר, נגיד, נכון? יש צופרים כאלה של... צופר ערפל ما... כזה. אה, כן, אוקיי. מה שהם נשאיות וכאלה? כן, צופר לא. של ספינות, <קרק> כן. כן. ממש משהו 아, נכון. כזה. אה, נכון. האמת שזה מזכיר, כן. שלמעשה ככה הם נשמעו. עכשיו, כשמנסים להבין איזה צופר זה היה, אז מתאימים את האפשרויות הצליל האלה לתשואה. בגולגולת של האוזן, וואו. לחשוב מה, איזה, צל, איזה גובה של צליל היה מתאים כאן להיכנס, איזה תדרים היו מתאימים להיכנס ככה אל, ה, אל האוזן הזאת, וככה יש השערה איך ההדרוזאורים דווקא נשמעים. ואם אתה זוכר את הסצנה של פארק היורו, באמת שאלן גרנט רק ככה מרים את המשקפיים ונדהם. כן, uh, כשהוא, מה... כשהשחקן אמר שהוא לא מבין למספילברג, אמר לו להרים את המשקפיים, כי ב... <laughs> גם כשאתה רואה דינוזאור, <laughs> אתה משאיר את המשקפיים עליך, <laughs> זה <laughs> זה סתם, <laughs> זו סתם מחווה <laughs> <לכבה> שבמאים <laughs> אוהבים, זה משהו, <laughs> מה שהוא אמר. כן, כן. ברקע יש צליל של דינוזאו, נכון? יש מין כזה... נכון. אז זה כנראה הצליל של האדרוזאו, וזה דווקא צליל שהוא סבבה. אוי, מעניין, כן. וואו. כן. אז מכל הצלילים שם בסרט, זה דווקא ציל שעבר יישוב. כן, משהו אני חושב שצלילי שצליל. האימה הם המפוברקים יותר. נכון. סלבל, אבל אנחנו, מדהים. אנחנו הצופים, זה מעוד לא לא, לנו. ברור שהסרט <laughs> מבדר <laughs> ואין שום ביקורת, לפחות כן. לא המקורי. מה, זה מעניין מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם לא יודעים איך הדינוזאו נשמע. נכון. אנחנו בודקים איך נשמעים קרובי... המשפחה שלו. פה, כאן בפודקאסט אנחנו עושים את זה, כן? אני לא בטוח שהם עשו את זה, הם ניסו לייצר איזשהו צליל מאיים באמת. זו טכניקה שעובדת עם משפחת בנאי בלבד. כן? אתה שומע איך נשמעים קרובי המשפחה? בגדול, זה נשמע כמו. כמו שאר הבנאים. בגדול, בגדול. יש משהו בזה. טוב, אנחנו רוצים לעבור לשעשועון, זהה את הקול. ורד, את משדרת אלינו קובץ קול, ואנחנו מנסים לזהות איזה בעל חיים מפיק את הקול הזה או את הצליל הזה. גם אתם מוזמנים לזהות את הקולות, ואת הפתרונות אפשר לשלוח אלינו על גבי גלויות בלבד, רק בכתובת. אנא כתבו את הכתובת שבה אתם גרים, ואז תקבלו בחזרה את הגלויה, וזה יפתיע אתכם. <laughs> וזכיתם בגלויה. <laughs> בדיוק, אין לנו שום דרך לקבל גלויות. ורד, קדימה, צליל, בואו נשמע, בבקשה. זה באמת נשמע כמו עושים של חמור מוזר. מה זה? נשמע כמו הרבה חיות קודם כל, אבל לצד זה זה נשמע נעירה של חמור. כן. אז סגרנו על חמור. משהו אופי כזה. למרות שאומרת לא חמור, אנחנו עונים חמור. נכון, אבל זה נשמע כמו חצי עוף, חצי חמור כזה. אז, אז היצור הזה ששמעתם הוא דוגמה מעולה לאיך אנחנו רגילים או רוצים לשמוע את מה שאנחנו רגילים לשמוע. Okay. כי מה ששמעתם זה פינגווין חמורי. פינגווין? כן. מה זאת אומרת, מה הופך אותו לחמורי? הצליל שלו? הצליל אז קודם כל אנחנו קוראים לו פינגווין חמורי, כי זה דומה לחמור וזה דומה למשהו שאנחנו מכירים, אז הוא חמורי, ובגלל שהוא פינגווין אז הוא פינגווין חמורי. אז אנחנו רגילים, ואם היית צריך, היית מסתכל על פינגוין בלי לדעת איזה צליל הוא עושה, היית נותן לו אולי צליל של ציפור. נכון. מכן, אבל לא היית נותן לו צליל של חמור. נכון. אז אנחנו בעצם מכוונים, ב, באיך שאנחנו מסתכלים על בעלי חיים ואיך שאנחנו מדמיינים את איך שהם יישמעו, אנחנו הולכים למה שאנחנו מכירים. ולא כל כך הולכים למה שאנחנו... באופן כללי, כן, זה מוח האדם. נכון. מעניין, וואו. אבל ככה הוא נשמע, ומה הוא מרוויח מהעיני העירייה? אז אין עניין של... הוא יכול לתקשר עם חמורים? אז הוא מתקשר... יכול לבלבל ופוסטים חמורים? זה נשמע כאילו הוא המציא את הקאבר. ככה המציאו את הקאבר. אני מבצע חמור. אז הפינגווין החמורים הוא מעשה פינגווין אפריקאי. הוא חי בדרום אפריקה. יש דבר כזה? כן, יש פיגווין שחיים לא... בדרום אפריקה, די. שהם uh, לא רק בקוטב ולא רק באזורים <שתבר> מאוד מאוד קרים, אלא חיים באזורים שהם ממש בסדר, והם למעשה נחשבים למטרד, הם החתולים של, של דרום אפריקה. די. הם נכנסים לבתים, והם ככה <שתבר> גונבים דברים בחוף הים, <שתבר> והם עושים קולות של חמורים. מדהים. האם יש בכל uh, בניין אפריקאי... <laughs> כן. אישה או איש שגרים בקומה הראשונה ויורדים להאכיל את הפינגווין החמורי. אני בטוחה שכן. אם זה קיים אצלנו בבניין, זה קיים בכל מקום בעולם. לגמרי, וואו. טוב, מדהים, פינגווין חמורי. בואו נשמע את הצליל הבא, בבקשה. זה נשמע כמו גולות זה כאלה בתוך גלי. זה נשמע כמו דביבון שמערבב קוביות בקזינה. נכון, האמת שזה נכון, נשמע כמו קוביות, אתה <laughs> צודק. <laughs> לא שיש לי איזה ידע גדול על הימורים, אבל נכון, זה נשמע כמו מישהו שמערבב משהו, אבנים כאלה. רגע, בוא נשמע את זה שוב. מה זה? וזה בסיס שהרבה מאוד ילדים... קיברנו על... קיברנו על חיות שלוקשות. נכון. אז מה זה? אה... אז... סרטן שמאוד מתלהב. סרטן? אה, זה יכול להיות צוותות? גם ככה זה נשמע? אז מה שאתם שומעים זו חסידה. די. עכשיו, בניגוד להרבה מאוד ציפורי שיר שבאמת משתמשות באותה תיבת קול מופלאה כדי להשמיע צלילים, יש דווקא ציפורים שעושות את זה אחרת. וכמו שאנחנו אומרים תמיד, באבולוציה מספיק טוב זה הכי טוב, וזה מספיק טוב לאותה חסידה כדי לתקשר עם חסידות אחרות, והיא משתמשת בנקישות כדי לתקשר. רגע, אין לה סירינגס? לא יודעת. אוקיי. אני לא, אני מניחה, כן. אני אבדוק שהיא משמיעה עוד צלילים, אבל זה צליל מאוד מאוד אופייני ל... ומה היתרון בצליל הזה בדרך, איך מפיקים קודם כל, איך מפיקים קודם כל את הצליל הזה? מקישים במקור, ממש ככה דופקים, יש לה מקור מאוד 아, מאוד די. מאוד ארוך. ממש נקישות של המקור. שמשמיע צליל שהוא מספיק חזק. ואז האחר יכול להבין מה על סמך הנקישות האלה? אז זה איזושה... שהיא, חסידות לא אומרות הרבה. הן הרי... <laughs> <laughs> אבל כשהן אומרות משהו, זה <laughs> פאנץ' פאנץ', אוקיי. כן, okay. כי הן, הן לא חיות כל כך בקבוצות, אלא בזוגות, והן היא, כן מתלהקות לנדידה, אבל <laughs> הן, זה מספיק טוב כדי להעביר את המסר הזה של אני כאן, וואו, או... וואו, חיה הבאה. טירקס. בדיוק הקלטתי טירקס, כן. מה זה, נשמע כמו כלב מוזר, נביכה ארוכה כזאת. משהו מפחיד, מאיים. יש לכם ניחוש? לא. חזירים? אז הדבר הזה זה קוף שאגן. אה, קוף שאגן! את יודעת מתי הקוף השאגן נכנס לחיי? נו. תקשיבי, עשיתי תוכנית ברדיו, לא חשוב שמות, והייתה ידיעה... על הקוף השאגן, והמפיק אמר לי, בוא תראה, יש פה אייטם על הקוף שאגן. <laughs> והוא חשב שקוראים לו שאגן, לשם אמריקאי מגניב כזה, ואז הבנו שזה שאגן. <laughs> ככה <וכך> הכרתי <laughs> אותו ממש לפני כמה חודשים. די. אתה <laughs> לא מכיר, מג... לדוגמה, הגן החיות התנכי, אני רוצה... הייתי שם, <laughs> כן. אוקיי, ו... זה אטרקציה, הילדים שלי מתים מה, על... זה על אלה שבהתחלה מטפסים? שם, איך הוא לא נראה? ש... פשוט שומע אותם, הוא שואג ב... כן? בקולי קולות. וואו. לא זכור לי שהוא מופיע בתנ"ך. בסדר. זה לא קוף שמופיע בתנ"ך. לא, יש שם גם פנדה זנובה. איך הוא שואג בכזאת זמן? לא, אבל רגע, הוא הקוף היחיד ששואג. אז כשאתה חי בג'ונגל, ויש מלא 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 עצים, נכון? אז אתה צריך לתקשר בצורה יעילה. אתה צריך קודם כל שישמעו אותך למרחוק, בעיקר אם אתה רוצה להעביר איזשהו מסר, או של אני עכשיו כאן ואל תתקרבו, או אני עכשיו כאן ובואו יהיה סבבה. אז אתה צריך להשמיע צלילים למרחוק, והרבה מאוד יצורים, כמו קופים שחיים ביער הגשם, הם משמיעים קולות ר ויש כל מיני דרכים לעשות את זה. אחת הדרכים, זה כמו שהסיאמנגים וקופים שהגנים עושים את זה, זה שהם מנפחים, יש להם ממש מין שק אה, אה, כזה מין בגרון, שהם מנפחים אותו, וזה מגביר את הצליל והופך אותו למאוד מאוד חזק. וואו. גם בפייסיאמנג עושים משהו מאוד דומה. ו... אצל השאגנים יש אפילו עוד איזושהי עצם שנמצאת באזור הגרון, שהופכת את הצלילים האלה אפילו לממש כמו של להקת heavy metal, ככה אותו, בגלל זה אמרת, טירקס. <אז> כן, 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 הנמוכים כן, האלה. הנמוכים האלה, וואו. וככה רועדים, צרודים, כן. כדי להשמיע את הצלילים האלה למרחקים, שהם מרחקים ארוכים, ולהביע איזושהי עמדה לגבי של מי השטח הזה באמת. טוב, זה היה מרתק, אז בסופו של דבר הבנו שדינוזאו או טירקס, נשמע ככל הנראה ככה? מה את אומרת? טרנגולת בפיץ' בפיץ' נמוך. כן, על זה הייתם הולכים אם הייתם עורכי סאונד של פארק היורו? לא, לא, בכל זאת הקהל צריך ליהנות, לפחד. <laughs> <laughs> טוב, זה היה מרתק. ועד כאן חיים בפודקאסט, הסיפורים הכי מדהימים מעולם החי והצומח. תודה מעומק הלב ליגאל שפירא, תסריטאי, עורך של תוכניות מדע וידע. תודה רבה, יגאל. תודה, תודה לך. תודה רבה לביולוגית ורד שפירא. תודה רבה. תודה לכם. זה ממש מדהים, ולהתראות בפרק הבא.